יש מושג שאנחנו רואים אותו כבר בנביאים, אצל שאול המלך, שהוא אמר, אין לי מה לתת לשמואל הנביא כפדיון, ואחר כך אנחנו רואים את זה בדברי חז"ל, בדברי הצדיקים, רבנו ארי, כל הצדיקים הגדולים מדברים על המושג הזה שנקרא פדיון נפש. מה זה העניין של פדיון נפש? חז"ל לימדו אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. לפעמים יש כתרוג על האדם, אולי אדם עשה טעויות, לא אולי, בדור שלנו ודאי שעשינו טעויות, כולנו עושים טעויות, נכשלים במה שאנחנו נכשלים. ברגע שיש כתרוג על האדם, והאדם נותן ממון כפדיון נפש, והממון הוא חלק מנפש האדם, אז האדם מוותר על חלק מהנפש שלו. בזה שהוא נותן את הממון, הוא מוסר את נפשו. וזה נקרא מסירות נפש, למסור את הנפש שלו. הנביאים והתנאים והצדיקים גילו לנו שעל ידי שאדם נותן חלק מנפשו, כי הממון זה חלק מנפש האדם, כשאדם נותן חלק מנפשו, זה פודה את נפשו מהכתרוג שיש עליו. לכן, על ידי פדיון נפש, אדם ממתיק את הדין מעליו. ומקובל בעם ישראל כל הדורות, שבפרט בתקופה הזאת שלפני החגים, לפני ראש השנה, יום הכיפורים, שבהם הקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה לתשובה שלנו, שהקדוש ברוך הוא מצפה לתשובה שלנו ולבקשת הסליחה שלנו, העניין שאנחנו נותנים צדקה כפדיון נפש מאוד מועיל בקבלת התשובה והסליחה שלנו. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.